אנחנו נמצאים במגרשי הטניס של האקדמיה לטניס של אשדוד. המטרה שלי המרכזית, מעבר ללמד את הילדים טניס, זה להוציא ילדים תחרותיים. יש לנו פה שלוש מסגרות שעובדות, מסגרת חוגים, של 45 דקות פעמיים שבוע. טניס משפר את הביטחון עצמי ברמה עצומה לילד. הספורט הוא ספורט אינדיבידואלי, לא ספורט קבוצתי. ילד לא יכול להסתתר מאחורי השחקן הטוב בקבוצה. צריך למצוא את הפתרונות לבד על המגרש, כי זה רק הוא. כל הנושא של להחליט החלטות תחת לחץ, לדעת להילחם, להיצמד למטרות, להיות עם מחויבות לאיזה משהו שאתה רוצה להשיג בחיים, כל זה קיים בטניס. אני מגיל 10 התחלתי תחרויות, יש לי בערך 45 גביעים, שרובם הם מקום ראשון, שני. אני מתאמן כבר 6 שנים, אני מגיע לפה כל יום 5 שעות, מ-4 עד 9. אני אוהב את זה ובסך הכל אני תלמיד טוב ואני אוהב את הטניס. אני רוצה להגיע עד לווימבלדון. פה בטנט אנחנו מגלים אותם להיות ילדים טובים, זו המטרה שלנו.